שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל אירועי היום, אבל קודם זה. רשימת מקבלי פרס ישראל היוקרתי לשנה זו פורסמה, והזוכים הנרגשים והראויים מאוד יעלו אל הבמה ביום העצמאות ויקבלו את ההכרה המגיעה להם איש איש בתחומו. אבל שימו לב למשותף בשמות המשפחה של מקבלי הפרס. לוינשטיין, צ'חנובר, זקוביץ', בן עמי, שילוני, זרחי. כן, קלטתם, אני מניחה, כולם בני עדות אשכנז. זו שנה שנייה ברציפות שאין מזרחים כלל בקרב מקבלי פרסי ישראל. ומאז 1953, אז החלו להעניק את הפרס, רוב הזוכים הם גברים, אשכנזים, יהודים. כך זה מספרית, נשים כמעט ולא, וגם מזרחיים צריך לחפש בפינצטה. הנתון הזה רק משקף את המצב העגום בישראל. הציונות המזרחית לא מסופרת ולא נלמדת, האינטליגנציה המזרחית לא מסופרת ולא נלמדת, אפילו הרבנות המזרחית והרבנים נאלצו לכפוף את ראשם בפני הרבנות האשכנזית. דמויות מופלאות של נשים וגברים בני עדות המזרח שעשו רבות פשוט נעלמו מדפי ההיסטוריה, ואנחנו לא לומדים מהטעויות וגם לא מתקנים בהווה. למה תלמידים לא לומדים על ז'וזה אבולקר, מנהיג המחתרת היהודית באלג'יריה? למה האישה מעוררת ההשראה פרחה ססון מהודו, עיראק ולונדון לא נכנסה לכל ספר לימוד? למה רבני צפון אפריקה היו צריכים לקבל אישור מחדש על ידי הרבנים האשכנזים בארץ? הכל מגיע מאותו מקום. ישראל השנייה צריכה להידחק ושיעשו לה מקום בקרב ישראל הראשונה. ואל תגידו לנו, שופטי הפרס, לא, אנחנו לא סופרים ראשים, לא מזרחיים, לא סופרים כיפות או נשים, כי אנחנו סופרים. ההיסטוריה סופרת, והאחריות לתיקון היא עליכם. 73 שנים מקום המדינה, הגיע הזמן להתעורר. ועכשיו נשאר חדשות היום. לאחר הרבה ויכוחים, ועדת החוקה של הכנסת ביטלה היום את הצורך בוועדת חריגים לאזרחים השבים לארץ. היום החל לפעול המסלול המהיר לבדיקות קורונה בנתב"ג, ובו התחייבות לקבלת תוצאות בדיקות בתוך 4 שעות. מסלול הבדיקות המהיר מופעל באיחור של 4 חודשים, וזאת משום שמשרד הבריאות התעכב במתן האישורים למעבדה שמבצעת את הדיגום. מה נאמר, עדיף מאוחר מלעולם לא. החלטה נוספת בענייני התנהלות הקורונה, במשרדי הבריאות והחינוך החליטו שתיכונים שבהם יש יותר מ-90% מתלמידי כיתות י' וי' ב' מחוסנים, יוכלו לפעול ללא תלות בצבע הרמזור של העיר. ראש שירותי בריאות הציבור, הדוקטור שרון אלרועי פרייס, אמרה היום בוועדת החוקה שהיא מקווה שתוך שבועיים יתחילו בבדיקות המהירות שמאפשרות גם ללא מחוסנים או מחלימים להיכנס למקומות שדורשים תו ירוק. בנוסף, היא אמרה שרואים שיש ירידה בכמות החולים קשים וגם מספר המתים הולך ויורד. ברוך השם, תומר לוטן, ראש מטה מגן ישראל למאבק בנגיף הקורונה, הביע אופטימיות לנוכח נתוני התחלואה. הוא אמר שחג הפורים עבר בשלום. לשמחתנו, בוא נאמר, לוטן התייחס לנתב"ג וכינה אותו עקב אכילס של המחלה. שר הבריאות יולי אדלשטיין ביקר היום במתחם לחיסון עובדים פלסטינים בברקן שבשומרון. אדלשטיין התייחס למבצע חיסון ואמר שבמקום הקו הירוק אנחנו מביאים את התו הירוק. השר אמר שהוא מאמין שמאזורי התעשייה יצמח שלום ודו-קיום אמיתי בינינו לבין הפלסטינים. ומקורונה בארץ לקורונה בעולם, יפן לא תאפשר כניסת תיירים למדינה לצפייה באולימפיאדה שאמורה להתקיים ב-23 ביולי, אך עדיין נושאת את השם טוקיו 2020. ממשלת יפן החליטה שהאולימפיאדה תתקיים ללא צופים, מחשש להתפשטות הקורונה. גם טקס העברת הלפיד התקיים ללא קהל. פוליטיקה עכשיו, 14 ימים לבחירות. חברת הכנסת שקד אמרה היום שיאיר לפיד לא יהיה ראש הממשלה הבא, זאת מכיוון שהוא עומד בראש של מחנה בין 30 מנדטים בלבד. לדברי חברת הכנסת שקד, לפיד הוא יריב שנתניהו בונה מכיוון שהוא משרת את נתניהו בקמפיין, ואנחנו מיד נרחיב בעניינים הפוליטיים. פרשת המרגל אלי כהן, זיכרונו לברכה, הידוע בכינוי האיש שלנו בדמשק, שהוצא להורג בתלייה ב-1965,
ראש הממשלה נתניהו אישר היום שנערכים חיפושים אחרי שרידי גופתו של כהן בסוריה. הנה דברים שאמר היום בריאיון ב-i24 News. We have heard and we have news from Syria that big efforts are made to find the body of the famous spy Eli Cohen now with the help of Russia. Can you tell us more about this story? It's true. That's all I can tell you. I mean, I'm committed to returning every one of our fallen soldiers and our MIAs. We brought Zacharia Baumol's remains to Israel. That came as a result of the close contact that I have with the president of Russia, Vladimir Putin. And he sent his forces under suggestions of intelligence that we gave them to bring back Zacharia Baumol. And we're continuing on this effort for Eli Cohen and everyone else. מעניין שהוא אישר כך בגלוי. בתגובה להכרזת נתניהו אמרה סופי בן דור, ביתו של המרגל כהן זיכרונו לברכה, שראש הממשלה נתניהו צריך להודיע למשפחה ישירות ולא דרך התקשורת, ולדבריה עד שאין ידיעות וממצאים אין לה מה לומר בנושא. לסיום התחזית, לאחר שביומיים האחרונים חלה התקררות, בימים הקרובים הטמפרטורות יעלו באופן מורגש. מחר, יום רביעי, יהיה שרבי. הטמפרטורות יתקרבו ל-30 מעלות במספר אזורים. בחמישי בבוקר השרב יישבר והרוח תתגבר, ובלילה ייתכן אפילו גשם בצפון ובמרכז, מה שנקרא, מתחילים להרגיש את האביב. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לאפרת פינקל, הכתבת הפוליטית שלנו, מה שלומך? לילה טוב, שרה, תודה רבה. בואי, לפני שנדבר על פוליטיקה, עדכון מחיפושים שנערכים עכשיו בנחל אוג שבמדבר יהודה. נכון מאוד. שני בחורים חרדים מירושלים, בני 25, יצאו לטיול בנחל אוג. האות האחרון שנראה מהם היה בשעה 2, לפי איכון סלולרי. מהשעה 2 הם נעלמו ולא השמיעו קול. אף אחד כרגע לא יודע מה קורה איתם. אנחנו רק יודעים להגיד שצוותי החיפוש באזור ים המלח מחפשים אותם ללא לאות. הזניקו גם רחפנים לאוויר, אני יכולה להגיד. וזה לצערנו כל המידע שיש כרגע, כמובן כולנו מתפללים לשלומם, בעזרת שהם יחזרו הביתה בקרוב, יהיו מושלמים. נקווה מאוד, וכמובן אם יהיו התפתחויות אנחנו נעדכן תוך כדי התוכנית הזו, ונגיד לטייל בזהירות. האדמה אחרי הגשם פריחה, וחס וחלילה יכולה ליפול תחת הרגליים, וצריך לדעת איך לטייל, בטח בנחל אוג שכבר היו שם כמה וכמה אסונות לא עלינו, נקווה כאמור שהם בריאים ושלמים. בוא נלך לפוליטיקה, אולי נתייחס רגע למה שציינתי במבזק. איילת שקד אומרת, לפיד לא יהיה ראש ממשלה, כי בעצם הרוב, ברוב הציבור הוא בימין, כמעט 80 מנדטים. נכון מאוד. ביומיים האחרונים יש בכלל הרבה מאוד עיסוק סביב הסוגיה הזו של האם לפיד יהיה ראש ממשלה או לא יהיה. במאמר שהוא פרסם אתמול בהארץ, הוא אמר ממש בצורה ברורה, אני מוותר על ראשות הממשלה. הוא הסביר את זה בכך שבעצם המצביעים של בנט ושל גדעון, ששייכים לגוש רק לא ביבי, לא רוצים אותו בראשות הממשלה, כי מדובר במצביעים שהם הרבה יותר ימניים. ומה שהוא אומר, אם אני מכריז על עצמי כמתמודד לראשות הממשלה, זה יבריח הרבה מאוד מצביעים פוטנציאליים של בנט וגדעון, ויחזיר אותם בעצם לליכוד, מה שישאיר את נתניהו בשלטון. והוא בעצם אומר, השליחות שלנו היא להחליף את נתניהו, ולכן אני מוותר על תפקיד ראש הממשלה. לא רק זה, הוא מוותר לגמרי על קמפיין. הוא לא מנהל קמפיין, מפני שכל קול שהוא ימשוך אליו, בעצם לוקח מסער ומבנט, והתוצאה שלא יהיה להם גוש. נכון מאוד. יש פה באמת, השאלה היא באמת האם, את יודעת, כל הקונספירטורים כבר, האם באמת לפיד דואג לשלמות הגוש, או שהוא באמת פוחד, או לא רוצה להיות ראש ממשלה. בכל אופן, מה שהוא אמר אתמול על זה שהוא מוותר על ראשות הממשלה, בהרבה מאוד מקומות העלה גיחוך, כי אנשים אמרו, על איזו ראשות ממשלה אתה מוותר, אין לך ממשלה. אם אנחנו לוקחים כיום את מספר המנדטים שיש, יש לנו את לפיד, בנט, גדעון והעבודה, ביחד אין להם ממשלה. בישראל ביתנו. נכון, כרגע זה נראה שהוא מוותר בעצם על תפקיד שלא יגיע אליו כך או כך, אז איכן הצילות הנפש. נקודה כן חשובה שצריך לשים לב אליה, שבעצם ברגע שלפיד אומר שהוא לא מתמודד על ראשות הממשלה, זה נורא מזיק לקמפיין של הליכוד, כי הליכוד נורא מנסה למתג כרגע, יש או נתניהו או לפיד, וכל מי שלא מצביע לנתניהו מקבל את לפיד, ולכן ראינו מיד את ראש הממשלה בנימין נתניהו,
מוציא ציוץ בחשבון הטוויטר שלו, הוא אמר שאני מזמין את לפיד לאימות רק אם הוא יפסיק להסתיר את האמת ולהסתתר מאחורי בנט וגדעון, ויגיד את האמת, אני חותר לראשות הממשלה. אז זה כרגע המאבק שנמצא בשורות הפוליטיות. כן, נזכיר שאנחנו שבועיים לפני הבחירות, בחוץ מי שמסתובב ואין לו מושג, כלומר, אם היה מגיע עכשיו אורח מחוץ לארץ, לא היה מאמין שיש כאן בחירות עוד מעט, שום שלטים, שום דבר. מערכת בחירות מאוד תמוהה, גם הרבה מאוד מהכתבים הפוליטיים מדווחים על זה, בדרך כלל התקופה הזאת נורא נורא סוערת, המון, את יודעת, גם הרבה לכלוכים של מפלגות אחת על השנייה. ופאנלים והדלפות מחוגי בית, כלום, שום דבר מאוד זה תמוה. לא קורה. האם זה אומר, שרה, שהאופציה לבחירות חמישיות מאוד מאוד על הפרק? ייתכן שכן, נשאר לנו רק לקוות שלא. כן. טוב, בואי נדבר על מה שקורה בימין. המאבק על הקול של בני הישיבות. בהחלט. אני לא יודעת אם זה מאבק על הקול כמו ניסיון להסתייע על ידי בני הישיבות. בואו נגיד כזה דבר. בצלאל סמוטריץ' בעצם מנסה לאמץ איזושהי גישה שבמפלגות החרדיות כבר שנים עובדת. במפלגות החרדיות, בש"ס ויהדות התורה, אפשר לראות שלאורך כל השנים, תלמידי הישיבות הם ממש חלק פעיל בקמפיין. הם מתנדבים. ברור, גם בציונות הדתית. הם משולהבים. הם החיילים, הם אלה שהולכים עם חולצות ביום הבחירות עצמו, ולהביא אנשים וכולי וכולי. נכון מאוד. אז סמוטריץ' מאוד מנסה לתת דגש לדבר הזה. יש לציין שאגב, לפני כמה ימים הוא קיבל את תמיכתו של הרב חיים דרוקמן, זקן רבני הציונות הדתית, ואת תמיכתו של הרב יהושע שפירה, הרב של ישיבת רמת גן, והם עשו בעצם סוג של הסכם, שבימים ראשון ושלישי הרב דרוקמן הולך ביחד עם בצלאל לסיור בישיבות, ובשני ורביעי הרב יהושע שפירה. זה אומר שבצלאל סמוטריץ' בעצם מפנה הרבה מאוד זמן מלוח הזמנים שלו ללכת ולשלהב ככה את השטח הישיבתי ולתעל אותם לטובת הקמפיין. מה שראינו היום, יצאה הודעה מהמטה של בנט שעשו זום לתלמידי ישיבות ההסדר והישיבות הגבוהות עם מפלגת ימינה, עם בנט, עם הילד שקד ומתן כהנה. זה אומר שהקרב על, הקרב בימין על הקולות האחרונים. אני אגיד לך מה מעניין במה שאת אומרת, שבעצם כיוון שבצלאל סמוטריץ' מקבל את תמיכת הרבנים, אז חברי הכנסת העתידיים של ימינה בעצם אומרים, טוב, לא, אם לא נלך דרך הרבנים, נלך ישר לתלמידי הישיבות. הרבנים אין לנו, אז אולי ננסה לשלהב את השטח ככה בעצמנו. מעניין. ובעצם לשתי המפלגות האלה יש בעיה עם שטח. אלה לא מפלגות שיש להם סניפים בכל רחבי הארץ, אחרי שהבית היהודי כבר בעצם התעידה, אמנם לחגית משה יש הסכם עם ימינה, אבל הם צריכים לעבוד מאוד קשה כדי שיהיו להם את הנציגים בשטח ביום הבחירות עצמו, זה דבר חשוב, להביא מצביעים. בהחלט, אולי לכן הם הופכים אגב את הישיבות למטות השטח. כן, מעניין. אפרת וינקל, תודה רבה שהיית איתנו, וכאמור אם יש חדשות בעניין החיפושים, כן. אנחנו מחכים לך כאן, תודה. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב, אנחנו לפרסומות כבר חוזרים. שני אנשים יקרים מצטרפים אלינו עכשיו, עוד היה קריש חזוני, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, לילה טוב לך. לילה טוב שרה. ולילה טוב לבן דרור ימיני, ידיעות אחרונות. לילה טוב, לילה טוב. טוב, בואו נתחיל, אני לא יודעת אם אתם נוהגים לאמר בלילה או ביום, אבל אני רוצה בכל זאת אימורים שלכם, גם לנוכח הסקרים שמתפרסמים בימים האחרונים. האם אנחנו רואים פה משהו שמתגבש באופן ודאי לאחד מהגושים, בן דרור? ככה, תחיל את הסקרים, זה נכון כבר לא רק לסקרים של הימים האחרונים, אלא בכלל, תחיל את הסקרים של שבוע 10 ימים לפני, תוסיפי 3 מנדטים לגוש הימין, וזאת תהיה פחות או יותר תוצאת הבחירות. אוקיי, כלומר, זה אומר, גוש הימין, אתה סופר את בנט בתוך גוש הימין. לא, גם בלי בנט, גם בלי בנט, גם בלי בנט. אני מדבר בעיקר על הליכוד, זאת אומרת, כאילו, תוסיפי 3 מנדטים וזו התוצאה. מעניין, ואז אתה אומר... בגדול, בגדול. זה פשוט מתוך ניסיון מצטבר, זה לא שאני נביא, אני לא יודע, יכול להיות שאני טועה. אבל זה מה שהיה לפחות במערכות, זה בדיוק מה שהיה לפני שנה, במרץ 2020. זה מעניין איך זה יהיה השנה, כי יש תחושה שהשטח רדום מכרגיל, עוד היה איך את רואה את זה, והאם את באמת חושבת שיכול להיווצר כאן גוש ימין, אפילו אם בנט מחליט ללכת עם גוש רק לא ביבי? אני חושבת שהמספרים מאוד ככה קלושים בעניין הזה של ממשלת ימין ללא בנט. למרבה הצער, אני בעיקר חושבת שמה שאנחנו רואים עכשיו זה איזשהו
נתיב לבחירות חמישיות, אלא אם כן יש כל מיני אנשים שכדי לא להיות אלה שמובילים לבחירות חמישיות, יפרו איזה שהן החלטות מאוד החלטיות שנותנים עכשיו במהלך הקמפיין. למשל, כן לשבת עם נתניהו, או לא לשבת עם נתניהו, כאלה. כן, אז ובסופו של דבר, אם אנחנו רואים את המספרים למשל של חדשות 13 הלילה, אז א', נתון מעניין, תקווה חדשה עם 9 מנדטים, וימינה עם 11 מנדטים, שמבחינת גדעון סער אני חושבת זה די מדאיג. שמעתי גם את אלקין אומר היום, אנחנו לא במצב כרגע של להרכיב ממשלה. הדבר הזה שהם חשבו שהולך להיות חזק, בן דרור, הוא די מתפרק להם. זה לא שזה מתפרק, זאת אומרת, כאילו, האמת שמלכתחילה היה שם, הייתה שם איזושהי אנומליה, והאנומליה התבטאה בכך שבעצם הרבה מאוד מצביעי מרכז פנו לגדעון סער, והם פנו אליו מכיוון שלרגע הוא היה נדמה שזו הבטחה גדולה, הבטחה גדולה, בדיוק הבטחה גדולה. לסילוקו של נתניהו. כל מערכת הבחירות הזאת, ולא רק זאת, אלא גם הקודמות, שמתרכזת בעצם סביב כן ביבי, לא ביבי, וזה עדיין העיקר, זה לא טוב, זה אגום, זה לא נכון, צריך להתווכח, צריך שיהיה דיור ציבורי על דברים שהם מרכז חיינו ועיקר חיינו, התנחלויות. שמעתם פעם את המושג הזה? אתם זוכרים? לא, אני לא, אני שמעתי רק התיישבות. התיישבות, בסדר, הנה, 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 זה, תראה, הנה, אז בואו נתווכח על הדברים האלה, בואו נדבר מה טוב לישראל, מה רע לישראל. אבל כל הדברים האלה פשוט נעלמו ונעלמים לרעת נושא אחד בלבד, שדווקא בו, דווקא בו, למרות שאני לא ידוע כאחד ממצביע הימין, דווקא בו נדמד לי שלנתניהו ולימין בכלל, יש הרבה יותר מה לומר, והימין הרבה יותר צודק בו, וזה העימות נכון, הגדול עם מערכת המשפט. ואם הנושאים האלה היו על הפרק, הממשלה הבאה הייתה לגמרי בהירה, כלומר יש כמעט 80 מנדטים של הימין, גם בכל מה שקשור ליחס למערכת המשפט. זו קפיצה, כן, זו קפיצה אדירה לעומת הבחירות הקודמות, אבל שוב, זה איזשהו סוג של אשליה אופטית, כי החלוקה, נגיד לצורך העניין, בין שמאל לימין, היא לא החלוקה שבאה לידי ביטוי בסקרים של היום. כן. שוב, בגלל העניין שהרבה מאוד מצביעי מרכז, הרבה מצביעי מרכז אגב. כן, עוד היה. עם הנושאים הקלאסיים האלה שבן דרור הזכיר, שמחלקים את המפה הפוליטית הישראלית, כמו התיישבות ביהודה ושומרון, אם הם באמת מה שעומד עכשיו על הפרק, כאילו בסוף אנחנו מתקרבים לסופו של איזה משבר בריאותי, אבל תתחיל להריח היטב את המשבר הכלכלי שאנחנו עומדים מולו. זה, אני חושבת שבחודשים הקרובים, זה יותר מה שיעסיק אותנו, זאת אומרת, האמת נכון, וגם נתניהו משתמש בזה, כלומר הוא אומר, אנחנו עכשיו לקראת משבר כלכלי שצריך לטפל בו, מי אתם רוצים שיטפל בו, יאיר לפיד שלא הוכיח את עצמו כשר אוצר, או אני שכבר הוכחתי, אבל אני רוצה לקחת את ההצעה שלך בן דרור, שנדבר על הדברים האמיתיים, אחד מהם, זו החלטת בגץ מהיום, שלא לאשר העברת מידע על מי שלא מתחסן לרשויות המקומיות. אחד הציטוטים שנאמרו שם, שהזכות לפרטיות נשחקה משמעותית בשנת הקורונה. מה חשבת על ההחלטה הזו? אוי ווי, באמת, פגיעה בפרטיות. ריבונו של העולם, רק שלשום 12 ילדים נדבקו ממורה בלתי מחוסנת, והם מבלבלים את המוח, סליחה על הביטוי המאוד מאוד לא קולגיאלי על פרטיות. זה מה שחשוב עכשיו, ריבונו של העולם, כשאנחנו ניצבים בפני כזאת מגפה. אתה שומע מה הם אומרים שם בדיון, והם בעצם שוקלים האם האמצעי הזה טוב או לא אמצעי טוב. ריבונו של העולם, מי שמכם? יש לכם את הנתונים? אתם התייעצתם עם משרד הבריאות? הופיעו בפניכם אפידמיולוגים? מה פתאום אתם בכלל נכנסים לשיקולים האלה? בן דרור, אני רוצה להוסיף, למרות שאני יכולה להבין מאיפה זה בא, אבל תסתכלו על ההחלטות שעשיתם בשנה האחרונה. היו החלטות, למשל, לאפשר הפגנות, היו החלטות, למשל, לא לבדוק את מי שנכנסים לארץ, כי זה גם פגיעה, החלטות משפטיות שעלו לנו בחיי אדם.
אז כן, אז הם פתאום נזכרו לומר שיש פה פגיעה בפרטיות. ריבונו של העולם, הזכות לבריאות הרבה הרבה יותר חשובה מהזכות לפרטיות, ולא נורא אם יאפשרו לרשות מקומית, לקופת חולים, לגורמים אחרים, לנסות לשכנע את הבלתי מתחסנים. הם לא יודעים היום מי הם, פשוט לא יודעים. כשאתה, זאת אומרת, כאילו, אני מסתכל על הבן שלי שהולך לבית ספר, אוקיי? עכשיו זה קצת רולטה רוסית, כי הוא לא יודע איזה מורה יתחסן ואיזה מורה לא יתחסן. למה? כי צריך לשמור על זכויות המורים. אבל מה עם זכויות התלמידים? עוד היה, את רוצה להיות החולים? רגע הפרקליטה של הלא מחוסנים שרוצים את הזכות לפרטיות? האמת שאני, זה קצת, אני נוטה להסכים עם כל מילה שבן דרור אמר, אבל רק להעצים באמת את העניין של ההחלטה של בגץ פה, שהיא באמת שוב, כאילו מנותקת לגמרי, כאילו הם יושבים באיזשהו, איזשהו גן עדן שמנותק מכל המציאות העולמית שמתרחשת פה בשנה האחרונה, לא יודעים, לא שומעים, הם היו צריכים לזרוק את העתירה הזאת מכל המדרגות, כמו שכבר ראינו יפה מאוד שהם יודעים לזרוק עתירות כשהם רוצים, כי באמת איזושהי עתירה ששומרת על זכותם של אנשים שהולכים ללמד, בדיוק כמו שבן דרור אמרת, את הילדים שלנו, לשמור על ההחלטה הפרטית שלהם. את יודעת, בשביל המשחק, כאילו לנסות לייצג את הצד השני, יש פה אולי איזשהו מדע רפואי חסוי, אבל באמת כל כך קשה להתחבר לזה, זה משהו כל כך אקוטי, כל כך דחוף, כל כך נחוץ כרגע, שבגץ באמת עם העמדה המנותקת, היהירה אפילו, הלא מציאותית הזאת, רק מוכיח עוד פעם שבאמת, הכוח שיש לו על החיים שלנו כל כך מוגזם. אנחנו גם צריכים קודם כל לחיות כדי שיהיה לנו פרטיות, אז אולי בסדרי העדיפויות. איך אני אפשר לסכם את זה רק במשפט אחד של השופט המנוח מנחם אלון, פרופסור מנחם אלון, שאמר, בוויכוח שהיה לו עם אהרון ברק, הוא אמר, יש הבדל גדול בין שלטון המשפט לשלטון השופטים. אין צורך להוסיף. לחלוטין. טוב, אני רוצה לעבור איתכם לנושא הבא. אני לא יודעת אם שמעתם היום את הביקורת של השר דרעי, גם אני דיברתי על זה בתחילת התוכנית, זו שנה שנייה ברציפות שאין אף מזרחי בין זוכי פרס ישראל, ובאופן כללי מאז תחילת הפרס אנחנו רואים שיש רוב מובהק לאשכנזים, גברים, יהודים בין מקבלי הפרס. איך אתם רואים את זה? אולי פשוט יש יותר אשכנזים מוצלחים, או שיש לנו בעיה אחרת, בן דרו? א', אין מה לעשות, זאת אומרת, כאילו, העובדות הן שהאשכנזים, בחלקם הגדול, ותיקים יותר, וזאת תוצאה טבעית, אבל לא לגמרי טבעית. היא לא לגמרי טבעית מהסיבה הפשוטה, שכאשר מדובר בתחומים כמו ספרות ושירה ופרס על מפעל חיים, אז זה לא בדיוק העניין. שם, מה שקובע זה הרכב השופטים. מי שקובע את הרכב השופטים, או מי שיכול להיות מעורב בהרכב השופטים, זה למשל שר החינוך. אז אם יש טענות, בואו נפנה את הטענות לשר החינוך. אז אני אגיד לכם מה אמרו במשרד החינוך. רגע. אני לא רוצה למשל שמישהו יבחר את המנתח בבית החולים על סמך פוליטיקת הזהויות, ממש לא. אבל כאשר מדובר בתחומים האחרים, פוליטיקת הזהויות שאני לא בדיוק חסיד גדול שלה, יש לה משמעות. אי אפשר לומר על כל דבר שמה לעשות רק אלה מוכשרים. זאת אומרת, כאילו, אין פתרון פשוט לעניין, והפתרון ההוגן ביותר והנכון ביותר זה פשוט למנות ועדות שמשקפות קצת יותר את הציבור הישראלי. היום המצב הוא שחבר מביא חבר, וזה נשאר בתוך הקליקה הסגורה הזאת. כן, עוד היה מה שאומרים במשרד החינוך, דווקא מינינו, קודם כל יותר נשים מקבלות את הפרס, וגם יש נשים בקרב הוועדות, וזה משתנה. את חושבת שאנחנו עדיין צריכים לספור נשים, לספור כיפות, לספור מזרחים, או שזה כבר מאחורינו? כן, וגם התפרסם שבנוגע לפרס בספרות, והייתה איזושהי הוראה לא כתובה לשופטות לבחור אישה, שאישה תזכה בפרס. בנוגע לעניין המזרחי, כי אני חושבת כל אחד רואה את הנקודה שכואבת לו, והיא עיוורת לגמרי לאנשים אחרים. יש פה, כן, יש עדיין מקום במיוחד בפרס כזה, במקום עדיין ככה לראות את התרבות של האחר, לראות את היכולת של האחר לראות, ומצד שני, כאילו גם על ההערה של דרעי, שאין מזרחים, אולי דרעי גם צריך לשאול את עצמו, האם באמת הוא מקדם
השכלה ומחקר ברמה כזאת שתביא גם את התומכים שלו אולי להיות מועמדים יום אחד לפרס ישראל בתחום שהוא לא רק תרבות ושירה. אבל לא צריך לברוח באמת מהעניין הזה של אפליה, של קידום, כי שוויון הזדמנויות עדיין צריך, ועדיין לפתוח את השורות ולא לעשות מהדברים האלה קליקות סגורות. אני חושבת שאנחנו רואים שינויים בתחומים שונים בחברה הישראלית, אבל איכשהו מה שקשור באמת לאקדמיה ולעולם התרבות, כמו גם אגב לעולם התקשורת, אני חושבת, נכון, לפעמים, נכון. אז זה עדיין כמו שבן דרור אמר, זה חבר מביא חבר. נכון, רואים את הקצפת הזאת לפעמים של הפרסים שניתנים בעולם התקשורת, שיש את אותם שמות לפעמים שכבר זוכים בהם פעם שנייה, ועוד פעם בפרס, ועוד פעם. כשרואים בשטח, רואים בעיניים כל מיני עיתונאים צעירים ומאוד מוצלחים, רק שלפעמים הם באים מהצד פחות של, ככה, של החברים במפה הפוליטית, ולכן הם לעולם לא יזכו בפרס, וכל מיני אנשים כמו עמית סגל, שאנחנו רואים שלא זכה בשום פרס תקשורתי גבוה במדינת ישראל, וזה פשוט הופך להיות פתיחה. כנראה הוא ממש לא טוב, אין מה לעשות. טוב, הנושא האחרון שלנו ללילה, אני לא יודעת אם ראיתם את שר החקלאות אלון שוסטר, שדיבר בכנס בחירות והציע לבחון את נושא קצב הילודה. בואו רגע נזכר ואז נתייחס לזה. עכשיו, יש ויכוח גדול, שאני לא יודע אם הממשלה הבאה תעסוק בו, על היקף השטח הלגיטימי להתפשטות, להתיישבות במדינת ישראל. אבל הוא מוגבל, והוא יוקטן, המכנה יוקטן, הצפיפות תגדל. ולכן, יש להניח על השולחן עבור הדור הבא את שאלת קצב הילודה במדינת ישראל. להניח על השולחן את נושא קצב הילודה בישראל. אני רואה שם את חבר הכנסת פינדרוס מתכווץ בכיסא. מה קרה, בן דרור, לשמאל החילוני שהפך להיות באמת מנותק לפי דעתי מטבעיות? אני מודה שכאילו אני שומע את הדברים האלה ואני די מוברח כאדם ישראלי, כששר בממשלה אומר דבר כזה. מה קורה לכם, ריבונוש? מה קורה לכם? נו, אתם באמת חושבים שיש אמצעי להגביל את הילדה? זאת אומרת, כאילו, יש מספיק אגב ספרות מחקרית שאומרת שאומות שחיות, שמתקיימות, שמשגשגות, זה רק אומות שהילודה בהן היא למעלה מ-2.1, פחות מ-2.1, שזה המצב באירופה, אלה אומות שהולכות ומתנבנות, והולכות ונעלמות. אז מה הוא רוצה? שנגיע למצב של אירופה? מצער לשמוע את הדברים האלה שנובעים... גם זה, אתה יודע דווקא שזה בא ממנו, כלומר, הוא מצד אחד שר החקלאות, זה בעצם אג'נדה של מין סביבתיים כאלה, נקרא לזה בציניות, מחבקי עצים כאלה שאומרים, אי אפשר להציף את העולם בילדים, אנחנו גומרים על המשאבים של כדור הארץ, והוא שר חקלאות שכל מה שהוא עושה זה דווקא לדאוג לחקלאים, כמה שיותר פרות הן יכולות ללדת מלא, וכמה שיותר חליבה וכולי. לא הבנתי גם מאיזה נקודה הוא מגיע לזה. אני, זה ממש ממש לא ברור. זה בעיקר מביך שאפילו להגיב על זה, זאת אומרת, אני מודה שקשה לי אפילו לבחור את המילים. מביך, זהו. עוד היה. אני לא רוצה לשאול אותך כמה ילדים יש לך, אבל אולי לא הקשבת מספיק לשר. אני חושבת שכן, יותר ממה ששוסטר היה מאשר לי. אבל באמת זו בעיה, זאת אומרת, היום גם באירופה, גם ברוסיה, גם ביפן, המון מדינות בעולם מתמודדות עם העניין הזה של חוסר ילודה, של אוכלוסייה שמתכווצת, ואצלם זו בעיה. ובאמת פה העניין שיש ילודה, גם ההיסטוריה הלא רחוקה שלנו, זה מין איזשהו רגש טבעי של העם היהודי, וזה נהדר. אני שמעתי אגב שרק עכשיו הצלחנו, רק בתקופה הזאת, הגענו למצב שהיה עם ישראל לפני השואה. לא יודעת אם זה נכון, אבל זה דבר ששמעתי, אז עוד יש לנו הרבה מה לעשות. זה מה שאומרים, כמו שאומרים. אבל אני חושבת שכאילו אם אפשר קצת להסתכל על זה יום בציני, בסוף באמת אנחנו בבחירות רביעיות, כבר כל הטיעונים וכל הכיוונים וכל הדברים נאמרו, והנה כמוצאי שלל רב, כל חברי הכנסת הדתיים והדתיים לאומיים, קפצו על דבריו הדי הזויים של אלון שוסטר, ובביאו אותם כהוכחה שהבחירות האלה אקוטיות, והם על זהותה היהודית של המדינה, ואי אפשר לוותר. אז הנה, שמחה רבה, שבועיים לבחירות, יש לנו על מה להתווכח. עוד היה קריש חזוני, בן דרור ימיני, תודה גדולה שהייתם איתנו, היה מעניין, ושיהיה לכם לילה מצוין. תודה.
תודה ולילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו, ועכשיו מצטרף אלינו עורך הדין מועוויה קבהא, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה, לילה טוב לכם. מרכז הוועדה המייעצת למיגור הקורונה בחברה הערבית במשרד הבריאות, יש לך עוד הרבה כובעים, אבל זמנו אותך הלילה כדי לדבר על מצב התחלואה בחברה הערבית. אנחנו רואים שהמספרים די מדהיגים. קודם תגיד לנו, תן לנו רגע תמונה של מה שקורה עכשיו. קודם כל, אנחנו כחברה ערבית מהווים קרוב ל-26% מהתחלואה הקיימת במדינה היום. לצערי, עם הירידה במדדים, בכל מדדי התחלואה, אנחנו דווקא רואים עלייה במדדי התחלואה בחברה הערבית. זה משהו שהיה צפוי עם כניסת המוטציות. צפינו שעם כניסת המוטציות הבריטית והדרום אפריקאית לחברה הערבית, שיהיה לנו עלייה בתחלואה, אבל אמורה להיות עלייה מבוקרת לצערי. למה בעצם יש שוני בין מה שקורה בחברה הערבית לחברה היהודית? קודם כל, יש כמה סיבות. אחד הסיבות, למשל, מיעוט בדיקות. אנחנו לא עושים הרבה בדיקות בשביל לגלות את המחלה, ושאנחנו לא מגלים את המחלה, מי שאנחנו לא מגלים אותו ממשיך להדביק. אוקיי. שני, אנחנו גם רואים את זה באחוז הבדיקות החיוביות. למרות שאנחנו עושים פחות בדיקות מהאוכלוסייה הכללית, אנחנו מגלים יותר בדיקות חיוביות. זאת אומרת שיש לנו בחברה הערבית מחלה נסתרת שעדיין לא באמת גילינו אותה. מה לגבי היענות לחיסונים? עכשיו, בנוסף, במקביל, היום, אחרי שנה מפרוץ הקורונה, הפתרון היחידי נכון להיום שיש לנו כמשרד הבריאות וכחברה, זה החיסונים. אנחנו גם רואים את היעילות של החיסונים. אז בחברה הערבית, למרות שאנחנו באחוז דווקא יחסית גבוה של חיסונים, 70% היום סיימנו, זה עדיין לא נותן כיסוי טוב לחברה, כי 30% מהחברה הערבית עם המסוכנות של המחלה והתחלואה, זה מביא אותנו לייצר 42% מהמחלה הקשה במדינת ישראל, שאתמול למשל 42% מהחולים הקשים היו ערבים, למרות שאנחנו מהווים 20% מהחברה. אז מה עושים בתור בעצם מי שאחראי על הוועדה הזאת? על מה חשבתם? אז אנחנו פשוט נמצאים עכשיו, שעון החול התחיל לעבוד. למה אני אומר שעון החול? אנחנו קרובים חודש מחודש רמדאן. חודש רמדאן הוא חודש של קרבה ושל משפחתיות ושל התקהלויות. בנוסף, החג אחרי הרמדאן, ועוד יותר מזה, אנחנו מתקרבים לעונת החתונות. עונת החתונות שהולכת להיות כפולה ומכופלת מעונה רגילה. למה? כל האנשים שביטלו את החתונות, דחו, הם הולכים להתחתן עכשיו, אנחנו הולכים לראות מאות חתונות. אז אם אנחנו לא ניקח ונראה את כל התותחים ונעשה פעולה כירורגית מיידית, אנחנו נפספס. אז מה הכלים שיש לכם? אני יודעת שלמשל בחברה החרדית מסתובבים עם פשקבילים או עם רכבים שקוראים לאנשים להצטרף או שמחלקים צ'ונט, ובחברה החילונית הולכים דרך הטלוויזיה הרבה פעמים. מה הכלים שיש לכם? אז קודם כל, אני מברך על כל פעולה שיכולה לעודד חיסונים. הכלים שיש לנו, קודם כל, אנחנו רוצים להשתמש אולי בהפחדה, להציג את הנתונים של התחלואה הקשה שאנחנו מייצרים היום ולאן היא מובילה ולתמותה שהיא מובילה. דבר שני, להשתמש בחולשות של האוכלוסייה. אנחנו יודעים שהם רוצים להתחתן, אנחנו יודעים שהם רוצים לחגוג את הרמדאן. אנחנו יוצאים בסיסמאות, הולכים להיות מכוונים חיסון, אולי להגיע ל-100% חיסון עוד לפני הגעת חודש רמדאן. יש מועוויה הרבה חשש וחשדנות כלפי החיסונים לפי מה שאתה מזהה? כן, כן, כן. ואיך עונים לזה? מה בעצם גורם לאנשים לחשוש? זה חוסר אמון אל מול המדינה, או שזה... אז אנחנו ככה, החברה הערבית בתחילת הקורונה פחדנו מהווירוס, פחדנו מהקורונה, ואז לא ראינו הרבה תחלואה בחברה הערבית. לצערי היום אנחנו מפחדים מהחיסון. ואחד הסיבות זה הפייק ניוז וכל השמועות שכל אחד קם בבוקר, מתחיל לרשום פוסט באמצעות הרשתות החברתיות, הדבר הזה מפחיד את האוכלוסייה. יש את הטענה שאין אמון בממסד, ובגלל זה האנשים לא מתחסנים, שזו טענה שאני דוחה אותה על הסף.
אנחנו הולכים עכשיו להיות ממוקדים, שרה, ואנחנו הולכים להשתמש בסיסמאות כמו רוצה להתחתן, תתחסן, רוצה לחגוג את הרמדאן, תתחסן. אנחנו פונים לאנשי דת, למסגדים בדרשה של יום שישי, ימי שישי, אנחנו נשתמש בכל התותחים, וחובה עלינו כחברה וכמשרד הבריאות וכוועדה מייעצת להגיע ל-100% מתחסנים עד אפילו לפני תחילת חודש הרמדאן. עורך הדין מואויה קבע, תמיד טוב לדבר איתך, בעבר דיברנו איתך גם כפרמדיק שמסייע ועובד במד"א, ובאמת ללא הבדל דת, גזע ומין, דיברנו היום על הדבר החשוב שאתה עושה, ואנחנו כמובן מאחלים לך הרבה הרבה הצלחה ובריאות טובה לכולנו. רק מסר אחד, אם אפשר, משפט קטן. עדיף שנאבד 5 דקות בללכת ולהתחסן, מאשר שנאבד את החיים. לחלוטין. תודה רבה, מואויה. לילה טוב. תודה, לילה טוב. ועכשיו אנחנו עם פסוקו של יום, כמו בכל לילה, נאמר לילה טוב לנתנאל אוזן, מנהל תיכון יובל או יובלי באריאל, איך אומרים? יובלי אריאל. שלום, לילה טוב נתנאל. אז איזה פסוק בחרת לנו? אז אני בחרתי פסוק אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. פסוק שבעצם משה רבנו בא ומבקש מהקדוש ברוך הוא להביא את המנהיג הבא, את הדור הבא אחריו. והפסוק הזה שאני קורא אותו, הוא פשוט עושה לי, הוא עושה לי טוב. בעצם שאני שואל את עצמי, רגע, נקרא את כולו, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת אדוני כצון אשר אין להם רואה. כיוון שאמרנו את כל הפסוק, אפשר גם לומר את שם השם. למה בעצם הפסוק הזה הוא משמעותי עבורך? כי כשאני חושב על דמותו של מנהיג, מהו המנהיג האולטימטיבי בפניי, mm-hmm. אני תמיד רואה את דמותו של משה רבנו. משה רבנו, אחד מהמנהיגים שהוביל את עם ישראל בזמנים הקשים שלו, ועם ישראל לא עשה לו חיים קלים. עם ישראל אפילו הקשה עליו עד כמה שיכל, יותר ויותר, גם כשהגיע למצרים, אז למה הבאשת את ריחנו, וגם כשהגיע למדבר עם כל התלונות והנעצות שהוא ספג, והקשיים והמריבות, ולמרות הכל אתה רואה כאן מנהיג, אתה רואה פה מנהיג שלא מתייאש, מנהיג שממשיך קדימה, שרואה את היעד שלו ומגיע לכיוון המטרה. והשיא, שהוא בסופו של דבר גם נענש בגלל אחת מהתלונות, כן. עם הסיפור, מה שקרה בסיפור של הלהקות בצור, הלהקות באבן, כן. והעונש שהוא קיבל עליו, העונש הקשה שהוא קיבל, הוא להיכנס לארץ. אבל מעניין אותי החיבור האישי שלך כמנהל בית ספר, אם יש לך פעמים שאתה אומר, האנוכי הריתי את העם הזה, כאילו מה אתם רוצים ממני, תלכו להורים שלכם, למה אני צריך לטפל בכל נכון, המתבגרים נכון, האלה? נכון. ומשה רבנו מקבל את הדין בסופו של דבר. היא עשה מה שעשה, אבל מקבל את הדין, ובסופו של דבר שהוא מבין שהוא לא נכנס לארץ, והוא בא לקדוש ברוך הוא למצוא את המנהיג, הוא לא מביא תורה שלמה מהו דמותו של המנהיג, הוא לא מספר פה פרקים שלמים, הוא מתאר אותו בפסוק אחד, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. זה דמותו של מנהיג. רש"י אומר, יצא לפניהם למלחמה. הוא צריך לצאת איתם למלחמה, זה דמותו של מנהיג, זה השאיפה שלנו, מי שהולך למלחמה, אלא הוא מסביר לך במילים אחרות, משה, הסיפור פה זה דוגמה אישית. כן. הסיפור פה זה מנהיגות של דוגמה אישית, ממני תראו וכך תעשו. וכשאני כן. רואה את משה, אני מבין את זה, אני גם אומר על עצמי כמנהל, אתה רוצה לחנך את הילדים, אתה רוצה להצמיח את המנהיג הבא, זה דרך החינוך. אני אמרתי לו שאני גם בוחר עוד פסוק, התלבטתי בין שתי פסוקים, והפסוק השני היה מהגמרא, שחזל באים ואומרים, שמאל דוחה, ימין מקרבת. Mm-hmm. אם אנחנו רוצים להצמיח את המנהיג הבא, יש דרך, את הדרך החינוך שבה הגמרא ואומרת, אדם צריך להיות שמאל דוחה, שמאל ברוב בני אדם, זה היד החלשה, וימין זה היד החזקה של אותו אדם, אדם צריך לתת תוכחה, אדם צריך להגיד שזה לא בסדר, אדם צריך לקחת את בנו, את הנמדו, ולהראות להם את הדרך הטובה, כן. אבל תמיד לזכור את היד החזקה, שזה יד ימין, לבוא ולחבק ולתת את החיבוק, ולתת את האהבה ולחנך את הדור הבא, וזה רואה, יוצא לפניהם, הולך לפניהם וגם מחבק, כנראה שזה מה שמושך אותך להיות איש חינוך, ותודה ששלחת אותנו לישון עם קצת רוח. נתנאל אוזן, מנהל תיכון יובלי באריאל. נכון. לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב.
לילה טוב גם לכם, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 11 בלילה, להתראות.